מה הולך חברים וחברות? אני בוזוקי ויצאו טריילרים. כמו שנינטנדו אוהבים לעשות לנו, הם פשוט מוציאים טריילרים גם לבריליאנט דיימנד ושיינינג פרל וגם ללג'נד ארסיוס. אז בואו נראה את שני הטריילרים ואז נדבר עליהם. אוקיי, אז לא יצא לי לראות אותם עדיין, זו פעם ראשונה שאני יכול לראות את הטריילרים האלה. אנחנו מתחילים בבריליאנט דיימנד ושיינינג פרל, בואו נראה מה יש להם להגיד לנו ולהראות לנו. חודש וחצי ליציאה. אגב, ספרו לי בתגובות על איזה גרסה מהם אתם הולכים. טיפ טיפה. אוי, אני כל כך אוהב את זה שרואים את הפוקימונים. אוקיי. פישינג, נהדר. אוי, זה כזה יפה. אוי, הם עשו אפדייט למודל. נכון? נראה לי. הפוקטק, לטס גו. אוי, זה ממש כמו בקלאסי. אוי, תמונות חדשות ואיזה יופי. זה אומר שאפשר יהיה לעשות צ'יין פישינג. הוא עושה קאט? אוקיי, אבל נראה לי שזה לא... הידן מובס. וואו, איזה מגניב. להכין פאפין? אוקיי, זה הקרי החדש, מסורד ושיב. וואו, איזה חמוד זה, אלוהים. אוו, oh, yeah. הם מראים פה פוקימונים חמודים, אבל אצלי הכל יהיה מאובנים ודינוזאורים. זה ממש כמו הקאמפ בסורד ושילד, זה כזה יפה. אוי, אוקיי. הנה שריל. היא והצ'נסי שלה ביער. הייתי ביער הזה מספיק זמן. זה אומר שיהיה קרבות 2 על 2. הופה, עם הסרט של לוקריו. מיסטיריוס אליי. אתם יודעים מה זה אומר, חברים? אפשר לצוד שתי שיינים בו זמנית. בקרבות דאבל. להנט הזה אני מחכה. ויש את המכונים מן הסתם. עם כל המיני גיים שלהם? יו, המוזיקה. המנגינה של הג'ים לידרס בדור 4 היא בין הטובות. וצ'ריס הוא חמוד. יפה מאוד. Very very nice. זה היה נראה אדיר ואנחנו נדבר קצת על מה שראינו. אז... הדבר הראשון שאני רוצה להגיד זה שהגרפיקה נראית אדיר, אני לא אוהב את כל ההתבכיינויות האלה למיניהם של לא נראה טוב, סורד ושילד נראה יותר טוב. חבר'ה, המשחק נראה מצוין בעיניי. אני מת לחוות עוד חוויית פוקימון קלאסית, במיוחד שמראים לי את כל הדברים הקלאסיים כמו הפוקיגיר, הפוקיטק. אתם יודעים, לראות את זה בגרפיקה יפה, זה לא נורמלי, כי אני רגיל לגרפיקה של ה-DS, שהיא מצוינת מבחינתי, אז זה רק משפר. מעניין אותי מה הם הולכים לעשות עם ה-Eden Moves, איך הם הולכים לעשות את ה-HMים בלי לתת אותם לפוקימונים, כי אז זה כאילו יהיה ממש... או שזה בעצם קונפרם, שכאילו יהיה HMים כמו פעם, יכול להיות. אני אוהב את זה אבל שהפוקימון עצמו מראים אותו באנימציה, עושה את הפליי. אני מקווה שהם עשו את זה לכל הפוקימונים המעופפים. ולא רק נגיד לסטראפטו ואתם יודעים, הוא שוחה עליו, וואו. אוקיי, רוקטום, רוק סלייד, רוק כל הדברים האלה. יש פה להכין פאפים שכאילו פופינס כאלה של... ובעצם מה שזה עושה זה מעלה לה את הקיוטנס, שבעצם זה סטאט שאתם תצטרכו אותו בשביל המיני משחקים של ה... אתם רואים כאן ביוטי, קלברנס, קיוטנס, טאפנס וקולנס. אז... את אלה אתם תצטרכו לעלות כדי שהיא תוכל לשחק יותר טוב בתחרויות אופנה האלה שהולכות להיות. וכמובן הפארק המגניב רצח הזה שהראו לנו עם כל הפוקימונים שלנו. אני מאוד אוהב את איך שזה נראה. הארט סטייל מהמם, ראינו פה כל מיני דמויות, ראינו את שריל ש... למי שלא יודע ביער הזה, אתם יכולים לעשות אנקאונטרים של שתי פוקימונים כל פעם כי אתם ביחד איתה. זה אומר שאנחנו נוכל לחפש שיינים. כפולים, אז זה מגביל לנו את הסיכויים, אז אני אוהב את איך שזה נראה.
אוקיי, וראינו את הג'ים לידר, שמענו את המוזיקה, התלהבנו ממש, וזה בריליאנט דיימונד ושיינינג פרל, יוצאים ב-19 לנובמבר, תהיה השקת לילה בחנות של נינטנדו ישראל, אתם מוזמנים להגיע, אני אהיה שם באותו יום, ואנחנו נעשה לנו אחלה של מסיבונת, בלי קשר לזה, אנחנו נעשה סטרים לא נורמלי, נראה לי הסטרים הכי גדול שאי פעם יהיה לי, ממש ממש איך שהמשחק יצא, אז לא יכול לחכות, וזה לא הכל, יש לנו טריילר שלם של לג'נד ארסיוס לראות. בואו נראה את הטריילר של לג'נד ארסיוס, הנה זה בא. אפדייט. עיסוי ריג'ן וואל ריידינג פוקימון. אני מקווה שאפשר באמת להיות על כולם ולא רק על כמה ספציפיים. למרות שלפי איך שזה נראה... וואו! וורדנס. אוקיי, יש לנו את מאי. עם המנשלק שלה. אהבתי שיש לה סטנטלר על הרגליים במכנס. איסקה? בטח אני לא קורא את השם שלו נכון. ליאן, אוקיי. אני לא יכול לחכות למשחק הזה. ארזו. אני כל כך שמח, אני כאילו... אני יכול לא לראות את הפוקימונים בכלל ולהיות שמח. אוקיי, אז ראינו את העיר הזאת כמה פעמים. אין וילטורים, וואו. אוקיי, אז יש לך פרטים, שיש. יש לך דרכים להחליף את הבגדים שלך. לא מפתיע במיוחד. זה הפירמה החדשה שמשחקי פוקימון, נגרום לך להיות מי שאתה. או מי שהיית רוצה להיות במשחק. אתה יכול לצטיין גם עם הפוקימון שלך, זה כמו באולטרה סן ומון. אלקטיבייר. אוקיי. קליבו? בנק רוב פוקימון, וואט? מוזיקה מדור 4, ג'יזוס. טונקס על אושוואן. הוא לבל 18, אז לא נראה לי שהוא אגדי, הוא נראה לי פוקימון... זה אקס פוקימון. אוקיי. בואו נדבר על מה ראינו. ההייפ גבוה ממש. אני מאוד מאוד אהבתי את הטריילר הזה. אוקיי, אז יש לנו את הפוקימונים שאנחנו יכולים לקרוא להם. אני נורא אהבתי שהם הראו את ה... שהוא תופס את אוקטילרי תוך כדי קפיצה על הבאסקו ליג'ן הזה. כאילו, אתם יכולים לכוון, ואז יש את המכניקה הזאת כמו החץ בברף אוף דה ווילד. שאתם יכולים כאילו לכוון את זה ולזרוק, ואתה יכול לעשות את זה תוך כדי קפיצה, זה כזה מגניב. אני חושב שאלה פוקימונים שהם הולכים להיות הפוקימוני תעופה ותנועה שלנו, אני לא חושב שיהיה לכל פוקימון אנימציה מיוחדת. לפי האייקונים כאן אני רואה שזה כאילו לקרוא כזה לאלייס. לדעתי לא תהיה אופציה לרכב על כל פוקימון, אבל זה בסדר. אני מניח שאין מה לעשות, זה המשחק הראשון שהוא כזה. אז ראינו פה כל מיני אנשים, אני אדלג על החלק הזה, אין לנו יותר מדי מה לדבר עליהם. האינבנטורי נראה די גדול ומרווח, אני מניח שיהיו פה עוד כמה טאבים אפילו. סך הכל אני אוהב את מה שאני רואה. בוא נראה מה יש לנו כאן. יש לנו כאן כל מיני חליפות מגניבות שאפשר לשים לטריינרים שלכם, אתם רואים יש כאן כל מיני סוגים של חולצות ודברים כאלה, של קוסטומיזציה מן הסתם.
אוקיי, וכאן ראינו, כמו באולטרה סן ואולטרה מול למי ששיחק, אתם יכולים ממש לעצב לכם תמונה עם הפוקימון שלכם, תהיו בטוחים שאנחנו הולכים לעשות תחרות צילומים, ברגע שהמשחק הזה יצא, וכל הדברים הטובים. כאן יש כאן אלקטרווייר מגניב שנותן מכות עם האלקטרובזים לידו. אוקיי, וראינו פוקימון חדש לחלוטין, אני עוד לא יודע אם הוא לג'נדרי או לא, לדעתי הוא לא, כי הוא בלבל 18. אז קוראים לו קלייבור, ויש לו גרזנים בידיים. אני עוד לא יודע איך אני לגבי הייצוץ שלו, אבל מגניב לאמה שמציגים פוקימון שהוא כאילו כמו בוס, אתם רואים את זה? את ה-HP שלו הוא כמו מיני בוס, ואתם יכולים לבחור אם אתם רוצים להילחם בו אולי אפילו בעצמכם, או שאתם רוצים להשתמש בצוות פוקימונים שיש לכם, כי ראינו אותה מוציאה את אושוואט מקודם. מעניין איך זה הולך לעבוד. אקוואג'ט, אז הוא הוריד אותו ואז הוא זרקה לה את השק הזה. הוא כאילו נראה כמו קאבוטופס אנושי כזה. אוקיי, וכמובן זה יוצא ב-28 לינואר, שזה יומיים אחרי המולדת שלי, אז תצפו לסטרים הולדת הכי פסיכי אי פעם. הולך להיות לנו דיר, זה יוצא ביום שישי, אז איזה כיף. זה הולך להיות סופש מאוד פוקימוני, בשונה מכל סופש אחר שלי. אז גם המשחק הזה זמין לרכישה כבר בחנות של נינטנדו ישראל, אז אתם מוזמנים להיכנס ולקנות את זה. אתם מוזמנים גם תמיד להגיע ולהגיד לי שלום, מן הסתם שתהיה השקה, אנחנו נעדכן אתכם בפרטים לקראת ההוצאה. אז אלה היו הטריילרים, נהניתי מאוד לראות אותם, מקווה שאהבתם אותם גם. ספרו לי בתגובות לאיזה משחק אתם יותר מחכים, ואיזה משחק אתם הולכים לקנות בכלל, לבריליאנט דיימנד, שיינינג פרל, או לג'נד אסיוס, או את שלושתם, או את שניהם, לא יודע, אחד מהם. אוקיי, אז לפי האתר של סרבי, סייטל מתפתח לפוקימון החדש. אז זה לא איזה פוקימון מטורף שהגיע משום מקום, זה צורה לסייטל. זה התפתחות אחרת מסיזור, אבל אם יש לכם סייטל שהוא מההיסוי ריג'ן, הוא מתפתח לפוקימון החדש. פום. תספרו לי בתגובות מה אתם חושבים. אין ספק שזה אחת השנים המרגשות להיות מעריץ פוקימון. אני לא יכול לחכות לכל אחד מהמשחקים ליטרלי, אני פשוט רוצה לשחק בכולם. אז הולך להיות לנו שמח. מקווה שנהנתם מהסרטון. ויאללה, פיס.